כמה דקות פתח תצוגת האופנה של ירון מלכובסקי, שבמסגרתה הוא יציג את קיץ 2016, וזו התרגשות עצומה עבורנו. החלטנו שלנוכח העובדה שאנחנו חשופים ומארגנים כל כך הרבה אירועים מתחומי הייצוג, האופנה, ובכלל תהיה הזדמנות יוצאת מן הכלל גם להציג בפניכם, הקהל הרחב, את מה שקורה אצלנו ומה חדש בעולמות הללו. אז היום זו אכן תצוגת קיץ 2016 של ירון מלכובסקי, ויציג את הקונקציה הכה מיוחדת שלו, ועליה אני לא אסביר במילים, כי המראות ירדו בעד עצמה. רק מה שחשוב לדעת הוא שהתצוגה הזו, הכנסות התצוגה מוגשות למימון פעוטון ילדים ומשפחות מצוקה, ועל זה גאוותנו, זה אירוע התרמה של ויצו. וזהו, מפה אנחנו נציג לפניכם את כל היופי, אימא ובת. שנים הבלוש. מדהים. איזה יופי. בראבו.